אז ערב טוב, אני שמחה ונרגשת לפתוח את ערב המחווה לאריה דביר. הערב מציין את הוצאת ספרו תובנות על אדריכלות נוף ואת הפקדת האוסף שלו. הערב מציין את ההוצאה של ספרו תובנות על אדריכלות נוף, שפה יש לכם רק טעימה ממנו, אבל אפשר לקחת ולראות את הקישור הדיגיטלי, ואת הפקדת האוסף שלו במרכז לחקר המורשת הבנויה על שם אבי ושרה ארנסון בטכניון. לפני הכל חשוב לי לומר תודה לשותפים שהביאו את הערב הזה לקו הגמר, לוועדת ההיגוי לכנס, לטל אלון מוזס ושירה וילקוב, ובמיוחד ליעל פורמה נאמן, מנהלת המרכז לחקר המורשת בטכניון, שהניע את התאומים והלוגיסטיקה וחיברה בין כל המעורבים. תודה למברכים ולדוברים, למרכז לחקר המורשת, לרשות הטבע והגנים ולאיגוד הישראלי של אדריכלי הנוף. תודה למערכים שלנו במוזיאון הטבע, לפרופסור תמר דיין ששידחה לנו את האולם, לאנסטסיה, לגלית ולערן קדר. תודה לאייל מיטרני ולמעיין ליפשיץ ולפלג לוי, שכולם מעורבים באיסוף החומרים ובהעברה שלהם. תודה לדור ההמשך של משפחת דביר, ובעיקר תודה חמה לאריה ולצילה שפתחו לפנינו את ביתם ואת ליבם. שמי נורית ליסובסקי, אני חברת סגל בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, ובשנים האחרונות אני נפגשת עם אריה בשני ערוצים מקבילים. מסלול אחד זה מחקר מקיף שאני עושה על גנים לאומיים, תכנון נוף בגנים לאומיים בישראל, והמסלול האחר זה מחקר על מה שאני קוראת הברקלי קוורטט, על אדריכלי נוף שלמדו בארצות הברית וחזרו ארצה ושינו לגמרי את התפיסה של תכנון נוף בארץ. אני רוצה להציג את הדוברים ואת המברכים, ואני אעשה את זה בשביל ככה לרוץ קדימה בצורה מרוכזת, ואני מקווה שאני אבקש מהם לעלות ולדבר. אז אלעד אורן הוא אדריכל, דוקטורנט ומרצה בפקולטה לארכיטקטורה ותכנון ערים בטכניון. בעבר הוא ניהל את המרכז לחקר המורשת, והיום הוא ממונה על הארכיון וגיוס האוספים במרכז. זאב מרגלית הוא אדריכל ראשי של רשות הטבע והגנים, אחראי על תהליכי התכנון והביצוע של שימור ושל פיתוח בתחומי גנים לאומיים ושמורות טבע, עוסק בסוגיות מורכבות של תכנון נוף, ארכיאולוגיה ושימור מורשת, פיתוח מול שימור, בנייה מודרנית, תשתיות, המחשה ותוכן. וזאב מבחינות רבות הוא הממשיך בעצם של אריה בתוך רשות הגנים, שהפכה בינתיים לרשות הטבע והגנים בהיקף מאוד גדול, אבל עם אותה מחויבות וחשיבה על פני כל הארץ. וזאב מלמד בטכניון סטודיו, כמו אריה, סטודיו של תכנון נוף בגנים לאומיים, ומרצה בפורומים שונים. איז'י בלנק הוא בוגר המסלול לאדריכלות נוף מ-1983, בעל משרד עצמאי לאדריכלות נוף מזה 34 שנים, עוסק במגוון רחב של תכנון נופי במרחב הציבורי, יושב ראש האיגוד הישראלי של אדריכלי הנוף משנת 2016, ונציג האיגוד באיפלה אירופה. ואחרונים, רון ואילן דביר, בני שושלת דביר, שידברו בשם המשפחה. אז תודה רבה.